קידוש דף מה השור מתחיל בעזרת השם, אמצע עמוד הקודם בנקודותיים, איתמר. למדנו בשור הקודם, מחלויקס, האם נארו שיש לאב יכולה להתקדש בעצמה, או דווקא על ידי אביה. אבל כמו שהזכרנו בקטענו, אז כולם יודעים שאין קידושי הקידושים אלא מדעת אב אבל מביאה כעת הגימור החידוש, איתמר, קטענו שנזכת שוא שלא ילדה עשוביו. אומר רש"י, לא אמר לאביה לקבלם. והוא לא ידע. עומר שמואל, צריך או גט או צריך או מיון? מה הכוונה מיון? יש קידושי מדרבנון, יסוימו. האב מת, אין מי שיקדש אותה. האימא לא יכולה לקדש מדרבנון. כדי שלא ינאגו במידה גפקר, תקנו חכומים שהאימא או אחים שלה, לשיטות אחרות גם היא בעצמה, היא יכולה להתקדש, ואז היא מקודשת מדרבנון. חז"ל תקנו שאם היא רוצה לצאת מבעלה היא לא צריכה לקבל ממנו גט, היא יכולה למען, לומר איני רוצה בו, והיא יוצאת. אז אומר שמואל בקטען או זו, צריך גם גט וגם מיון כדי להתירה לשוק. עומר קרנד, דבורים בגוי. אומר אש, יש דברים בתוך דבר זה. כלומר, יש תשובה וטעימה בדברי שמואל. אם גט, זאת אומרת שקידושים גמורים, לא מו מיון. אם מיון, זאת אומרת שזה לא קידושים גמורים, לא מו גט. עומר עולה אמרו בני בית המדרש לקרנה נכון, שמואל גר בנהר זה רחוק מכאן, אבל הור מרוקווה ובית דיניהם מרוקווה, שהיה אב בזן בזמנו של שמואל. ובית דינו בכפרה, כאן בעיר סמוכה שנקראת כפרה, נשלח לשם, אולי הוא יוכל להסביר את דברי שמואל. למעשה, כנראה לא שלחו לשם, אלא שלחו את השאלה הזו לרב. מה דעתו של רב? אבל מה היה הופכו? הפכו את השיטות. הפכו ושלחו לרב שקרנה אומר צריך הוגת תומיון. ושמואל טמא על כך דבורים בגוי ושודרו לקמי די רב. למה הפכו זאת? אומר רש"י, רצו באמת לדעת מה דעתו האמיתית של רב. אז אם יאמרו לפי הנוסח שלפנינו האמיתי אז אולי כיוון שרב הוא חבר טוב של שמואל אז הוא יאמר כמו שמואל. לכן הפכו את השיטות כדי לשמוע מה דעתו האמיתית של רב. הרשש טמא על רש"י וכי מסוייפונים יש בכזה, הוא אוהב שלו, אז יאמר כמוהו. וגם הרעשש מלא במחלוקות של רב ושמואל. והרעשש באמת מציין, שראה שבגיטין, שם יש כזו גמרא, באופן אחר, אבל באותו עניין שהפכו ושודרו, ושם הוא מפרש שההיפוך היה על די טעות. הקופונים שלחו לשאול את רב מה דעתו בעניין. הוא אמר להוא, הוא מסכים דברי שמואל המקוריים שאמרו להם בשם קרני או אלוהיקים, לא ששווה, לא צריך או גט או צריך או מיון וחוס לי, אני מרחם, לזרעי דאבה בראבה. לזרעו של אבה בראבה, זה אביו של שמואל, דני מוכש, שהוא טמא והוא לא מבין זאת. אז מה באמת הפשט? ב-2 ממאי. אומר אבה אחרי ברי דר אביקה. צריך הוגת שמו נסרצה או אב בקידושין. האב, אחר כך הוא שמע, הוא לא הגיב. שאלה, הוא יכול להיות שהוא התרצה. ואם הוא התרצה, אז הקידושין מידי רייסה. למה? מסבירים הראשונים, ראינו בדף יוטס, שאם אב אומר לקטנו צאי וקבלי קידושייך, אז הקידוש ינחלים. Mm -hmm. והרי זה זכות לאב שקדשו לו את ביתו, כי זה הרי מוטל עליו. אז ממילא כשהוא מסכים, אז היא מתקדשת למפריע על ידי הקבול קידושין שהיא קיבלה. לכן היא צריכה גט. אבל אי אפשר להסתפק רק בגט, למה? כי אם יראו שנותנים גט, אז יאמרו כנראה שחז"ל קבעו שהקידושים קידושים גמורים. ואז מה יקרה? אם אחר כך הוא ילך ויקדש את אחותה, יאמרו, היא לא מקודשת, זה לא תופס, כי זה חייב קורס, אם הוא נושא את אחותה. לכן צריך הומיון. שמו לא נשרצה בקידושין. ואז באמת, הגט הוא מיותר לחלוטין. אבל אנשים יטו שהיא כן גרושתו, ויאמרו, אין קידושין טויפסין באחויסו, באחויסו. אחות גרושתו בקורס, כתוב בחייהו, כל זמן ש... שהאיחיה אסור לקחת את אחותה, אפילו שהוא גירש אותה. ממילא יבואו להתיר את אחותה בלי גט. שלא בצדק, לכן הצריכו מיון. ואז רואים שזה רק כזה קידושים מדרבונון, קידושים מדרבונון, אז ודאי שהקידושים תופסים באחותה, כי האחות הקודמת, הייתה מקודש רק מדרבונון. זו המטרה של המיון. עומר רב נחמן, מה שהצריכו גט והוא ששידחו, שאביה הוא שידך ביניהם קודם. דהיינו היה ביניהם וורט, אחר כך היא הלכה וקיבלה קידושים בלי דעת אביה, וזה מסתפקים. שמא כשאב שמע הוא התרצה לכך וזה קידוש של מפריע אבל אם לא היה שידוך ביניהם ברור שאב לא התרצה לכן לא צריכה לא גט ולא מיון. אולא אמר אפילו מיון אינו צריכו אומר רש"י שאין מייסקטנו כלום וכאי יוביו. שואל את הגימור אף על גב דשיתחו אומר אולא שלא צריך לא גט ולא מיון? אמרת הגימור לא. אולא מודה שאם שיתחו כן מאן דמאס נאור למאס נאו. מי ששנה את דברי אולא על דברי שמואל שהוא בא לחלוק על שמואל הוא לא שנה את דברי רב נחמן. אז לפי זה, לכאורה שמואל מדבר בין שיתחו בין לא שיתחו. אז זה באולה וחולק, אם לא שיתחו, אפילו מיון אינו צריכו. אבל באמת אם שיתחו כן מודה שצריכה צריכה גט ומיון. ורב נחמן באמת הוא מפרש שגם שמואל כך התכוון לומר, רק אם שיתחו אסר גט ומיון. יקדם רעומא רולה, לא בהתייחסות לדברי שמואל, אלא כדברי עצמו. קטענו שנסקצ'ו שלא ילדה סוביו, אפילו מיון אינו צריכו. אז כיוון שהוא לא התייחס לדברים קודמים, אז פאשטס הוא סותם את דבריו, לא ישנה שיטחו, ולא ישנה לא ישיטחו. מוסי ברב כהנא על אולה. מה אמרנו לפי הלשון שנייה של אולה? אין כזה מושג שקטענו שאבי החי תצטרך מיון. ראינו לא כך, היכן ראינו זאת? במשנה הראשונה שמסכת יסב עומס. שם המשנה אומרת דין ידוע. יש חמש עשרה ארייס, שאם הן נופלות לאיבום, אז לא רק שהן פטורות מאיבום, אלא גם צורסיהן. דהיינו, למשל. ראובן ושימא שני אחים. בתו של ראובן נישאת לשימון. שמען, יש לו עוד אישה. עכשיו שמעון נפטר בלי ילדים. שתי נשותיו נופלות לפני ראובן לאיבום. בתו... פטורה מאיבום, כי זה הרייס, הגימור דורשת שם, לא מקיימים איבום בכזה, בכזה אופן. הגימור ברומץ דורשת שגם צורוסו, האישה השנייה, גם פטורה מחליצה מאיבום. כך יש שם החמש עשרה הרייס, אומרת שם המשנה וקולון כל הרייס, אם מייסו לפני שמת הבעל, דיינו. לפני ששימן מת, אז בתו של ראובן, אשתו של שימן נפטרה, וכעת השלושים הואין, רק אישה אחת שהיא מותרת לראובן. אוי מי אנו? או, או שהיא יצאה מהבעל במיון? או אוי נסגר שהוא גירש אותה. או איש שנמצאו איילוניס שלא יכולה ללדת זה מקח טעוס. אז ממילא כעת ששימן נפטר יש לו רק אישה אחת, היא לא צורה סרווה, צורה צורסי מוטוריס, אז ראובן מייבם אותה. אז מה כתוב? שיש מושג של מיון. ומדובר שהאב חי, מדובר שראובן חי, אומרים שהוא יכול לייבם. ביתו של ראובן מיינה ענה איך זה ייתכן? דקיטשומן, מי קידש אותה לשימואין? אילה מדקיטשו ויו במי סגלו? גט מעליה ביי. הרי יתוירו זיכתה לה דקדושי ביתו, היא מקודשת גמורה, איך היא יוצאת במיון? אלו להו דקיצ'ו אי נפשו, שלא לדאה סוביו וקוטונת דבויה מיון. אז קשה על עולה לפי הלשון השנייה, שעולה בכל מקרה לא שייך מיון בבת קטנו. ומסביר תויספס שלשמואל לא קשה, לכאורה לפי שמואל היה צריך גם גט וגם מיון. אם כך, כאן כתוב מי אנו, או אינס גרשות, אומרת שייתכן לצאת במיון לבד. אומר תו איספס, שמואל הרע אמרנו לא מדבר דווקא בשיטחו, בשיטחו צריך גם גט וגם מיון. בלא שיטחו, אז נכון גט לא צריך, כי אין חוששים שנטרע צהב, אבל בכל זאת תקנו חכומים שהיא צריכה מיון. אבל לפי הוא לקשה, כי לעולם לא צריכה מיון. אומרת הגמורה, הוא, מי זה הוא רב כהנא מויסב לו? הוא יקשה, הוא למעמי שנייה זו? והוא מפרק לו והוא תירץ. כגויין שנעשה לו, מה עשה יושמו, בחיי יואב? מה היה? ראובן קידש את ביתו. לאדם אחר, והיא נישאת כבר, אז היא, יצא, היא יוצאת לגמרי מרשות האב, היא עדיין קטנה עכשיו היא תאלמנה או התגרשה, כיוון שהיא כבר הייתה נשואה, היא לא חוזרת לאביה, אז היא, יש לה דין של יסוימון ברכה יואב אז היא עצמה קישה את עצמה, כאן רואים ברש"י שוכל לקדש גם את עצמה, קידוש מן הרבונו כמו יסוימון, לשימון אחי אביה, ואז היא יצאה ממנו במיון. כאן לא צריך את דעש האב, במיון מספיק, אין מה עסק תנו כלום, זה רק קידושים אל וזה מדבר את המשנה, שכעת ראובין יוכל לייבם את האישה השנייה של שימוי, כי כבר לא צורס הרבה. מוסיב רבן נונה קושייה אחרת עלולה. למדנו ברייסק כבר בפרק ראשון הזכרנו זאת. כתוב בתוירה שאדם קונה הומו עברי יכול לייעד אותה, יכול לשאה אותה לאישה תמורת הכסף שהוא נתן לו תמורת העבודה שהיא חייבת, שתי שיטות כמו שראינו שם. אז ראינו שם, אין מויכו לקרויבים. אדם לא יכול למכור את ביתו לקרויבים, שכידושין לא יתאייף סין, כי צריך שהיא תהיה ראויה ליוד. משום רב לא זה עמרו, מויכר לקרויבים. הוא דורש כי אם קוריש אז ביתוי לאומו לאומו מיותר לדרוש, פעומים שונים קרס אל עולם עמוס, בלי אפשרות של יוד. ושוב אם גם תמכרם מודה, שמויכו אלמונו לקרויבים גודל, גרושו וחלוצו לקרויבים אדייט, אפילו שאסור להם לשאת אותה, אסור להם לייעד. אבל אם הם יקדשו, הקידוש שנתפסו, כי זה רק חי ולאווין. אז יש כאן אפשרות של איוד באביירה, אז שובין שמויכו. עכשיו כך, זאת אומרת שיש כאן מושג שאדם מוכר את ביתו, שהיא כבר אלמונו. אי אלמונו איך דומה. אי לימד איקיט שאוויור, אביה קידש אותה, והיא תלמנה, וכעת הוא רוצה למכור אותה להומו, היא עדיין קטנו. מי מוצא מזבילו, אחרי שהוא כבר קידש אותה? או אי נודו מוכרס ביטו לשיפחוס אחר אחרי שהוא כבר הסיע אותה. הוא לא יכול למכור אותה לשפחוס. אמנם ראינו שם בפרק ראשון של רב בלזוס עובר שכן מויכר, אבל לא רוצים להעמיד ברייסק מותו כמו שראינו שם, כי הוא שמוט, הוא מנהודי. אלו לב, דקודיש היא נפשו. היא עצמה התקדשה, וקוקור אלו לו אלמונו. היא קידשה את עצמה, ולכן אין כאן עניין שאין עוד המויכר הסבירתו לשפחוס אחרישוס, כי היא עצמה קידשה את עצמה, לא הוא קידש אותה. לכן כעת שהתאלמנה, הוא יכול למכור אותה. הקופונים רואים שהקידושים תופסים, קשה, לולה. עומר אבא אמר, עומר רבי יצחוק, אוכה בקידושי עיוד. האב בחר אותה לשפחו, והעוד ייעד אותה. ועכשיו היא תלמנה מקידושי עיוד. והיא חזרה אל האב, רוצה למכור אותה בשנית, אז הוא יכול למכור אותה אפילו לקוהן גודל. מה תשאל? הקידושים האלו באו על ידי אביה. כי בשעה שהוא מכר אותה, אז הכסף שהוא קיבל, יכול להפוך לכסף קידושים על ידי שהוא מחליט עוד לייעד אותה. ואין עוד דומה איכרס ביטוי לשיפחוס אחר אישוס? התירוץ הוא ואליבד רב יסב רב יהודה. כמו שראינו שם דומה מויס הראשון לאב לקידוש איניתנו. באמת האב מקבל מויס רק לשיפחוס. איך תופס היוד? כי הוא אומר לה את חייבת לעבוד אצלי כך וכך זמן, אני מוותר לך ועם זה הוא או מקדש אותה גזרס הכוס הוא שיכול לקדש אותה בעצמה בלי לערב כאן את האב. ממילא הקידוש איניה לא באו על ידי האב. אז הוא לא מסר אותה לאישוס, כעת שהיא מתאלמנת, יכול למכור אותה לשפרוס, ועל זה נאמר שיכול למכור אותה בעל קהל מונה אפילו לכהן גודל. אז אין קושייה על אולה. איתמה ממשיכה הגימורי באותו נושא, מייס. זו שהתקדשה קטן או שלא ילדה סוביון, שאמרנו צריך הוגד וצריך הומיון, למעשה הוא לא גירש אותה, הוא מת בלי ילדים, ונופ לו לפני אוכיב לאיבום. עומר אבונו נאמר אב, ממאנס למאמורי. אם האח היובו קידש אותה קידושי מימר שהיובו מקדש, אז הוא צריך לתת לה גט, הוא צריך גם שהיא תמהן בו כדי שתהיה מותרת לשוק. ואין הממיינס לזיקוסוי, אם הוא לא עשה במימר, אז הוא לא צריך לתת לה גט, היא רק צריכה להחליץ לזיקה שיש מכוח האח, אז היא לא צריכה גם להוסיף מיום. כיצד? עושה בו מימר שלמדנו ביבומס שמי שעושה מימר ביבימטוי, קידושי כסף או שטר, הוא בא לפתור אותה לשוק. אז היא צריכה ממנו גם גט למאמורי, וגם חליצה לזיקוס סוכה עדיין לא ייבם אותם. אז זו שהתקדשה שלא לא ידעה סוביו ונפלה לפני יוכיב לאיבום, וכעת הוא עשה בה מימר שוב שלא של ידעה סוביו היא צריכה שלוש דברים כדי להיות מותרת לשוק. צריכו גט, וצריכו חליצה, וצריכו מיון. צריכו גט, שם הוא נשרץ או אב בקידושי שני, שהוא קידש אותה מימר, ואז ממו נפשך. בין אם הוא נתרצה לראשון, ואז היא זקוקה לו, אז יש כאן קידושי מימה. בין אם הוא לא נתרצה בקידושי הראשון, הוא נתרצה בקידושי השני, אז היא מקודשת לשני. לכן היא צריכה גט נימון נפשך. צריך אוכליצה, שמו נשרצה בקידושי ראשון. אז היא צריכה חליצה לזיקה, לא מספיק גט. צריך אומיון, שמו נשרצה, אבל לא יהיה בקידושי ראשון, ולא יהיה בקידוש השני. אז באמת היא לא צריכה לא גט ולא חליצה. אנשים יאמרו שהיא מקבלת גט ויאמרו. אין קידושין טויפסים באחויסו, כי אמרו שזה אחויס גרוש עושי, לכן הצריכו גם מיון כדי שיראו שהקידושים לא גמורים. רע שמתקשה, למה צריך לומר שבו לנסחת צו לא יהיה בקידושי רישן ולא יהיה בקידושי שני? אפילו שהתרצה בשל רישן ובשל שני לא התרצה, אז אין כאן גט. זה רק חליצה יש כאן, ואחויס חלוצו תופס קידושים. אם כך, אפילו שלא התרצה בקידושי רישן, אז יש כאן עניין שבאמת הגט הוא לא גט גמור ואנחנו חושבים שזה גט גמור ויתירו את אחותה לכן אומר רש"י בקידוש ראשון קדינוס בו. העיקר הוא שם לנסרציה בקידוש השני ואז באמת הגט מיותר לחלוטין ויבואו לומר שזה קידוש של טויפסים באחויסו לכן צריך גם יום. זה הכל עם הסם מיימר שאז הוא צריך לתת לגט ואז יאמרו שיהיה אחויס גרושוס אחות שהוא אחר כך מקדש והקידוש של טויפסים. לכן צריך גם יון, אבל לא יוסו במיימאו, אין עוד צריך אלא חליצו בלבד, אין חשש. מה יאמרס? תיבו אינה ממיון. שמא יא יאמרור, הרי הוא חלצה. זאת אומרת שנקטנו שהקידושים של הראשון חלו. ועכשיו שהוא חלצה לה, אין קידושין טויפסים באחויסו. הכל יועדים, אפילו אם אחליצה בתחליצה שנצרכת, אחויס חלוצו דרבונון, כל מה שאסור לשאת אחויס חלוצו זה רק מדרבונון, אז ודאי שקידושין טויפסים לא יפתרו את אחותה בלי גט. דאומר ריש לוקיש, כאן במשנה בייבומס. עוד מעט נזכיר את המשנה. שונו רבי. החויס גרוש או אסורה מדוי רייסקו זמן שאיכה היה גרושה. החויס חלוץ או אסורה רק בדברי סופרים. על איזה משנה מתייחס ריש לוקיש? מביא רש"י. היו שלוש אחים, ראובן, שמעון ולוי. ראובן נפטר. הלך שמעון והוא חלץ לאשתו של ראובן. כעת בא לוי והוא נשא את אחותה. וגם הוא נפטר בלי ילדים לוי. אז אשתו של לוי נופלת לפני שמעון, והיא אחויס חלוצו סוייקו מקודם חלץ לאחותה. אז חוי לצס כתוב במשנה ולא היא מסייבמס. אבל אם הוא גירש את אשתו, הלך אחי ונשא את אחותה ומת, היא פתורה לגמרי, כי החויס גרושו סוי אי ערווה. אז מה רואים? שהחויס חלוצו היא רק מן הרבונו, לכן אחויס לא גרוש אסורה מן הרייסה, לכן פתורה מחליצה והיבום. מספרת הגמור אנו בית רי, היו שני אנשים דבוקושוסו חמרה ישבו ושתו יין טוטה ציפה בבובל תחת הציפה בבובל מה זה ציפה מבירה ששתי פירושים או אילני צפצפו זה סוג ערבה או מחצלות שנתונות על גבי זיזין שבולטים ברשות הרבים לשבת תחתיהם שיגנו עליהם מפני החמה. כך שהם יושבים ושותים יין שוק על חד מן היוקסה דחמרה לקח אחד מהם כוס יין יואב ללחברי ואומר לו כך לי אה, יש בן, לך יש בת. עומר מכת שלי ברתך לברי, יש לך בת קטנו, אני נותן לך כעת את כוס היין, היא מקודשת לבני. איך אדם יכול לקדש את בנו? אומר אביני, אפילו למען דומה, שבת שנתקדשה שלא לדע סוביו, חיישיני שמו נשרץ או אב, מה שרב ושמואל אמרו, שמו נשרץ או הבן בקידושין שקידש לאב שלא ימידה איתו, לא ימריני. אומר אשי למה? אב בקדושי ביתו, בכל דו ניחא לי. כיתב סבתא אנדו, למי ספתן דו, אז במילא מי שקידש אותה, ייתכן שהוא מסכים. אבל אדם שמחפש אישה, אז הוא מחפש אישה שמתאימה לו. ובן אינו ברשות אביו לקדש לו אישה שלו בשליחותו, אז לא חוששים שהבן יתרצה והקידושים לא חלו. אמרא לרבונו לרבי ודיל משליח שליח שוויה. אם אנחנו רואים שהוא הולך ונותן כוס יין ואומר בתך מקודשת לבני, למה הוא עושה זאת? כנראה שהבן מינה אותו לשליח ואמר לו, לך תקדש עבורי אישה. אז איך נפתור אותה כך בלי, בלי, בלי גט? עונה הגימורי אין חשש כזה. ליכות לא ציף איניש לשבוי אלא אבו אשליח. זה חוצפה למנות את אביך כשליח לקילושין, לכן אין חשש הוא מינה אותו. שואלת הגימורי למנות אותו לשליח זו חוצפה. האבידיל מארצוי ארצה קמאי. אולי הבן אמר לאביו דע לך אני רוצה את הבת הזו לאישה. לכן האב הלך ונתן כוס יין כדי לקדש כי הוא שמע מהבן, אז הוא שניח שלו, הוא זוכה לו, זוכה לא נשלמדה איתוי, הוא הרי גילה דעתו שזה זכות. וכיוון שזוכה לא נשלמדה איתוי, אז הקידוש הנחל לו, אז איך נפתור אותה? רומא לירה בבר שימי, בפירוש, עומאמר, בפירוש שמעתי מרבינה, דלואי סובה לעוד הרב ושמואל. הוא לא סובר את החשש הרב ושמואל שמו נשרץ האב, אז גם כאן לא חוששים שמו נשרץ האב, שמא הוא אמר לאף שרוצה. ומה שרבינה פתח ואמר, אפילו למען דומח אישי נקאנה מודים לרבחי כדי שקבלו את דבריו כך הוא אמר. הבעצם דבריו נובעים מכך שהוא חולק על רבו שמואל גם בקטנו שהזכרת שלא יודע סובייו הוא לא מצריר גט ומיון. מספר את הגמור ההוא גברי קודיש קטנו שלא יודע סובייו בקישי די ירקי באגודת ירק בשוקה בעודם עומדים בשוק. אומר אביני אפילו למען דומח אישי ששמו נשרת צהב אנא מילה שהוא קידש אותה דרך כובד אבל דרך ביזויון לא היא אומר <אח> לרבי אחי מדיפתא לרבין הביזיון דמאי, מה היה כאן הביזיון? היא ביזיון די ירקה, שבזה הוא מקדש אגודת ירק, היא ביזיון שוקה שמקדש אותה באמצע השוק נפקה מיניה. לקודש בכספה בכסף, אבל בשוקה. אוי בקישא די ירקה בבייסא בבית, מאי. אומר לאידי ואידי די הביזיונו, ולכן גם באחד משניהם. גם אם מקדש בכסף בשוק או באגודת ירק בבית, אין חשש קידושין. מספר את הגמור, אהודו אומר לקרבוי, ויהי אומרו לקרבו. היה ויכוח בין האבא והאימא. האבא אמר, נקדש את הבת לקרוב שלי. האימא אמרה, נקדש את הבת לקרוב, לקרוב שלי. כפטי, האימא הכריחה את האב עד דאום עלו עוטבל לקריבה. עד שהוא הסכים, נקדש אותה לקרוב שלך. ואז עשו סעודה לחיבת חיתון, אומר רש"י, וזימנו את קרוביהן, התיישבו לסעודה. עדיין לא קישו אותה. עד אוכל ושוסק כשמושבים ואוכלים בסעודה, עושה קריבה. הגיע הקרוב של האב, שבעצם האב רצה לתת את, את ביתו לו, לא, באיגרה, בקומה השנייה, וקיצור הוא קידש אותה, בסתר. עדיין לפני שהאב קידש, קיבל קידוש לקרוב, לקרוב האם. אז האם יש חשש שמה נשרץ האב? עומר אביי אין חשש. כסיף כתוב פסוק שאיריס ישראל לא יעשו אב לו ולא ידברו כוזוב. אז ממילא כיוון שהאב כבר הבטיח שהוא הולך לקדש אותה לקרוב האם, הוא לא הולך להסכים לקידושין אחרים, ולכן אין חשש. רובו מהטעם אחר שוודאי לא התרצה אהב. כיוון שהוא טרח לעשות סעודה, חזוק כאינון תעורר בסעודה, הוא מפסידו. כל הסעודה נפסדת, כי הוא התקדשה לאדם אחר לגמרי. מהי ביניי ומה ההבדל הלוכם בין אבאי לרובה? אי כביניי לא התעורך, הוא רק הבטיח שהוא יקדש אותה לאדם מסוים. הוא לא עשה סעודה. לפי אבאי אין חשש, שם או נשרץ, לקדש אותה לאחר. לפי הרובה עדיין יש חשש. ממשיכה הגמר ניס קאצ'ו לדאה סוביו. ואולה חוביו למדינה סייאם, ועומדו וניסס, רק את הניסוין היא עשתה שלא לדעה סאב, כי הוא נסע לחוץ לארץ. אז למה יעשה כך? אישס כהן אוכלת בתרומה מדוירייסה מיד אחרי העיר רוסין, כיהן כספוי. חז"ל תיקנו, כמו שהזכרנו בפרק ראשון, שתי טעמים לכך, שלא תאכל עד אחרי שהיא נכנסת לחופה. כאן מדובר שהיא ניסית לכהן, והניסוין היו שלא לדאה הסאיו. ופאשטס לא יכולה לשלום מדעשיו להתחתן. בכל זאת אומר אב, אוי חלס בתרומה, עד שיאובו יביא אבי עמחה. אם אבא יגיע מחוץ לארץ וימחה בנישואין, הייתפסיק לאכול תרומה. רק הזמן שלא יגיע מחר אין חוששים. אומר רש"י, הואיל וקידושה לדעתו איור, חופנה פנם ממיסתו מניחה לי, עד שנשמע שיבוא וימחה. רבה עשה אומר אין אוי חלס, שם אויובו או יביא אבי עמחה בנישואין, ונמצס זורו. מדרבנו כמובן, אוי חלס בתרומ מספר את הגימור, אב ועובדה היה כזה מעשה, וחוש לו רב לא דרב אסה, רב עצמו חשש לדברי רב אסה, הוא אסר עליה לאכול בתרומה. אומר רב שמואל ברב יצחוק, צחוק, הוא דרב אפילו שרב אומר שאנחנו מחזיקים שהאב כנראה מרוצה בחופה, זה רק לגבי תרומה, אבל שאם מייסו אינו יורשו, הוא כמו כמומרייני בחזקה סמורי. לגבי תרומה, אפילו אם האב לא התרצה, אז בעצם עינוי רייסה החול ארוס או יחלס בתרומה, לכן כאילו לסמוך על החזוק יש כנראה הוא מסכים. ליאן ירושה, אם היא מתה, אז מדויר, גם מדוירייסה לא יורשים רק אחרי הניסוי שהעירוי, הרוס לא יורש. כיוון שיש לנו ספק, אולי התרצה, אולי לא התרצה, אז מעמידים את המומואין בחזקס הבעלים, בחזקס קרויביאו, ולכן בעלה לא יירש אותה. ממשיכה הגמורה, ניס קאצ'ו לדס וניסס שלא ילדס. היא לא הודיעה לה, והובילו כאן, לא בחוץ לארץ. אבו נאמר, אינו יאכל את זה בתרומי מוקויין. רבי רבי עומר אוי חלס בתרומה אבו נאמר אין יחלס ואפילו לרב דאמר אוי חלס אוסמוד דלאי איסא לאב, אב היה בחוץ לארץ. אז אומרים, כנראה הוא מסכים. אבו לאוכד דאיסא לאב, והוא שותק, הוא לא אומר אני מסכים, היי דאישתיק מירתך תחותך הוא כנראה כועס. במסבירים הראשונים, אפילו שבתחילת הסוגיה ראינו שבקידושין רב שמואל מדברים לכאורה גם כשאב נמצא כאן. לקידושין חוששים שמו נשרץ אב. המסבירים הראשונים, נישואים זה עסק גדול, עושים סעודה, מזמנים את הקרויבים, אז מה שהוא שותק, אז זה מחמס קאסוי. כך סבר אבונה, מה שאם כן קידושים, מה שהוא שותק זה כהסכמה, ייתכן כהסכמה. כך אמר אבונה, רבי ימי בר אבו אמר, אוי חלס, להפך. ואפילו לרב אסדו אמר, אין אוי חלס, או סום כשהוא בחוץ לארץ, זה שם איו ואויביו ואיימחה. אבל לא חמידה שוסיק, איסנוכי, איסנכלה, כנראה שמרוצה בנישואין. מה קורה נזקת ששלא ילדה סוביו? וניסה של ילדה, שניהם היו של ילדה סוביו, והוביו כאן. עברונו אמר אוי חלס בתרומה, אם הוא כהן, רב וירמיה בר רב עומר, אינו חלס. עומר עולם, אבירמיה אומר שאינו חלס. זה מובן, כי כאן גם הקידוש אינו של ילדה, לא רק הנישואין. אבל רב הוני בדיוק להפך, עוד הרב הוני נוקט פסוק במשלי. כחומץ לשיניים וכאושן לעיניים קשה כל כך להבנה. כמו חומץ שמזיק לשיניים וכמו עשן שמזיק לעיניים. אשתי. ומה אוסום דה קידוש של דוירייסי? התקדשה לדעת. היא רק נישאת שלו מדוי רייסי כבר אוכל בתרומה בכל מקרה. האמרס אמר אבונה לא יאכלו. שם האב לא התרצה הוא כועס לכן הוא שותק. אוכם שהיא גם התקדשה שלו לדעס שכל הקידושים לא חלו אם הוא לא התרצה. לא יקול שצריך לחשוש שלא תאכל בטרומה. מסיים אולן נירים דברי תלמיד, דברי רבי רמי תלמידו של רב אונה, נראים יותר נכונים, שאינו יחלס. מה באמת הפשט ברב אונה, או מרוב המתה מן הרב אונה? אויל ונעשה בו, מייסי עשויימו בחי יואב. מסביר רש"י כך: בישלי מתקצ'ה לדעתו, רק נישאת שלא לדעתו, אז אומרים, למה הוא שותק? מירתח רותח. אבל אם עד כדי כך, האבא חי. היא הולכת, מתקדשת בלי לשאול אותו, ניסד בלי לשאול אותו, ניסוי זה דבר שעושים בפרסיה, עם סעודה, מזמינים את הקרובים, אז היא מתנהגת כאילו היא טומעה בחי מהו והוא שותק, אז אחד מהשניים אומר רש"י, או הפקיר זכות, זכות שיש לו בה, הוא הפקיר את הזכויות שיש לה בה. הוא מסבירה פני יהושע, אז היא כמו יסוימו, כמו יסוימו שמתקדשת בעצמה כדוי שמדרבנון, כך גם כאן היא התקת... התקדשה מדרבנון, ולפי זה, היא אוכלת בתרומה, לפי רבוני הכוונה, תרומה דה רבונון, כי בית רבונון מקודשת. או האפשרות השנייה ששתיקוסו היא ידועה. ולכן, הקידוש היא בידועי רייסה. לכן אמר רבוני שהיא יכולה לאכול על כל פונים, בתרומה דה רבונון. עד כאן דף מ"ה.